איתמר, תפעיל את השאדו לא, פליי, לא, לא. תפעיל. יש לי תחושה ש... היי טוב, במיוחד איפה בשבילך. תמיר? איפה תמיר, אחי? איפה תמיר? תראה, הוא אשכרה מטפס! זה אוי, המשחק. נגמר לי. אתה דביל, אחי, זה המשחק. זה המשחק. טוב חברים, יש לנו בורד פלייט. רגע, נבו, רגע. אחי, אשכרה יש פה לוח מלא, כאילו. חסר לי חייל. הנה, הוא פה לידי. היי, גם חסר לי פה צריח. זה עמית, אני יודע, איזה גיי. מה? מה זה הבעיה? נובו, נובו. מה? זה זה נובו נובו לקח. בכלל, אחי. הוא לקח את הצריחים פה. הוא פשוט לקח אותם והתחיל לזרוק אותם, אחי, הכלב. אחי, אני לא יודע על מה אתם מדברים. די, איתמר. רגע, הוא זורק את החיילים. הוא זורק אותם. אותם. תראה, אני עושה חבר'ה. לך שולשטיין, אחי. רגע, אתם רואים שאני מרים את הידיים לזה? כן, what the fuck? כן. קאמהה. טוב, אפשר טוב, להחליק כן, קדם. אפשר לתפוס, אפשר בוא להתקדם. לפה. לפט קליק נראה לי. כאילו רייט קליק וזה פליק נראה לי. כן, אני אעשה את זה, אבל... רגע, אולי תפסיק. רק לפט קליק. תעשה עכשיו. חברים, היי! שרוק. שרוק. זה עבד? רגע, איך עשית את זה? איך עשית רק גדול? אני רואה. תן חיבוק. הפלתי אותו. יאללה. בואו לביקורת דרכונים. היי, בואו כולם לפוטו. צריכים זה, מה? ראיתי, פוטובוט. סתם בוא. עושה לך סקרינשוט. תראה, איתמר. בוא תואר, בוא תמונה. איתמר, רגע, בוא תראה. Fuck your life! בינג בנג! בינג. צ'יז. איטל, אנחנו טסים. לפריז סן ג'רמן, אחי. לפריס סן ג'רמן. אנחנו מתחילים בפיק חברים, אנחנו מתחילים בפיק. לאתלטיקו מדריד. יאללה. זהו, הגענו. נראה לי התרסקנו. חבר'ה, יש שם אבן גדולה שכנראה שצריך לטפס עליה. יש לי מה זה? פלאר. זה מה שבאתי להגיד. מה זה? אי אפשר, עשיתם אבל לי רעל. זה פשוט צריך להגיע ללמעלה. אau, מי זה? מי העיר אוי, אותי? זה... יש פה... יש פה בפיתה. אתם עומדים על מדוזה. ואתם מדהים. עומדים זה על הפלאר. מדוזה. רגע. היי, נבו. טוב חברים, אני התקדמתי. שיהיה בהצלחה לכם. שור די מה וואי. התקדמת? תחכה. אתה צריך אותנו, יא דביל. בואו נשים בו דברים חשובים. מה אתה רוצה לשים בבק? רק לנובו יש בואו פה נשים את גיידבוק. פינג בונג. יש גיידבוק. How not to מי die. זה? what the fuck? זה בינג בונג? זה בינג בונג. כן. What the fuck. זה חמוד. How to... רגע. אוי, אנחנו מתחילים להיות רעבים, חבר'ה. צריך אוכל. אוי, יש זה רעב רעב, במשחק עכשיו. הזה? תראה, אני זורק לכם פריסבי, תתפסו את זה. זרוק. איך עושים? היי, תפסתי! זרוק. אחי, אתה זורק נמוך. הופ. לא, אני ידעתי שלא. never abandon the שימו friend לב. in need. הופה, השגתי מה אתה קוקוסים. מזמבר? מה אתה מזמבר? קוקונה. יש פה קוקונה. שם. הנה, הופה. רבול, מלכלי, אבל איך אוכלים? empty-handed. well done. אולי צריך... זה... יש למישהו איזה סכין, מצ'טה? אפשר לעשות קראוץ' ו... איתמר, אתה מת? איתמר? אוי! רגע, אני לא יודע מה אוי, זה הוא אותי. נשרף, הוא הלך! אני לא יודע אם הוא נשרף או זה, רגע. הנה, הוא נעלם. לא, הנה הוא פה, הבאתי אותו. אתם שומעים אותי? ענק. אבל תראה, אני לא עציית יודע העיניים מה שלו. זה. רגע, יש פה העיניים איזה שלו מדקיט, חכה. אני אעשה לו עיסויים. איתמר? איתמר? הנה, הוא חזר! הוא חי! זה סיכוי של 1.2% שדבר כזה יקרה. וואי, זה גדול שלו. איתמר, אתם מה לא שומעים קרה אותי לך? כשאני מת. אתם לא שומעים אתה אותי. שומע אותנו אבל? כן, אבל אני לא יכול לדבר כאילו. תביא לי אוכל, אחי. כן. החיים הם Let's כאב. go up.
אמת. אמת, ספר חוקים, אמת. כך. הנה הוא יתחיל לנגד סימפוניות. איך... הנגן הזה. בוא איתה, בוא הנה למעלה. איתה, אתה יכול לעשות את אנחנו באים איתו, איתה. חכה, אני... חכה. אני מת. יופי, הוא עושה. אני מנסה לנגן את התקווה, אחי. את התקווה. בוא נעשה לך יונתן הקטן. את בבוקר. לקחתי את בינג בונג. או. בינג בונג, is תואר גיי. I'm not sure. בינג בונג, האם תואר מוצאת זין? בינג בונג. דבי. בינג בונג, האם עמית גיי? אחי, זה מקולקל הצעצוע הזה. בינג בונג. בינג בונג. בינג בונג. האם עמית אכל טילון היום? אחי, הוא מקולקל. אתה בכושר. עמית, בינג בונג. האם עמית כלב של חברה שלו? איתמר, מה אתה אומר? אני חושב שכן. אז זה נכון. רגע, תואר, בוא נבדוק משהו. תושיט לי יד בקצה שמה. מה? רגע, בוא נעשה שוב שם. תנסה לתפוס לי את היד. תודה לעזרה, חבר יקר. עמית, מהר. עמית, מהר. תטפס מהר. לא, אני לא אספק, אוי, זה מוזיקה. טוב, אולי תעזור לנו במקום להיות אולי תבוא דפקט? לתפוס לנו את היד, יא חתיכת... כן. עמית, בוא, יש דרך מסביב. הנה, בוא, עמית, מכאן זה קצר יותר נראה לי. יואו, תפסת אותי! אח שלי. נודר. אוי, ידעתי על החצוצרה. איתמר! נובו, אני שומע את נובו, חכו. הנה הוא! נבו! הנה. יש שם מזוודה. תעלה. או! ולך עוזרים. עמית, יותר מדי. יותר מדי. פצע. פעם אחת זה מצביע. נבו, למה לא אמרת לי שזה הורג אותי? אמרתי, יש פה... זה עושה דמן? קריסברי. מה? קריסברי? אוח! וואו, שומעים את האקו. כן, אחי, מה זה? אגו. תתפוס לו את היד. נבו נעלם. אתה אומר יש פה וואו. אוכל? כן, בואו. גרין קריסברי. קח איתמר, איפה אתה? תביא לי אחד. הנה, נעשה לך פיד. הנה, מה זה העלה לי ממש קצת, אחי. אחי, זה פויזונס, דפקט! זה מרעיל אותך, עמית, זה מרעיל אותך. חתיכת גיי, בן זונה, אשכרה חשבתי את זה, אני לא מאמין גם שאפשר לעשות את זה כבן זונה. הנה נבו, תראו את נבו, הוא הולך. אחי, פשוט הולך. חבר'ה, אני צריך הצלה דחוף. רגע, אנחנו באים, אני בא. נבו, בוא. הצילו. איזה הד. אני מוכן. בוא נקפוץ לכאן. וואלה חברים, אולי נקפוץ לשם. הנה. מצאתי חבל. חבל. מה, אתה חתיכת ממזר. אחי, הוא עשה לוף לכל ה... תשמע, אתה באמת... אבל שאפשר לזרוק יש אותך פה, יש הזה. פה אוכל, יש פה אוכל במצפן, יש פה אוכל. עמית, בוא לפה. כן. מי זה? אבל זה פה. נובו כן. שם? בוא כבר, יא נבו. דפקט. אני בא. תואר, אתה קולט אותו?
בוא, תסתכל על הטיפש הזה. מי? מה הוא עושה הדפקט הזה? עדיין גם רעל מהתפוח המזדיין שנתת לנו לאכול. וואו. בוא, יש פה מנהרה. וואו, מנהרה. טוב, זה היה מיותר לגמרי. חזרנו לאותו מקום. רוצים ללכת למקום אחר? אני לא יודע איך עושים הבלון, מה קורה עם זה. אין שמץ. פוץ, עמית. יואו. זה אשכרה עושה לך ריחוף, אחי. הנובו מחפש אותנו. אני שומע נכון, אותו. אני שמעתי גם זה. שמעתי אותו ממלמל. נראה לי כן אפשר לעבור מפה, בוא מפה. הנה, הנה, שמעתי את חבר'ה, נבו. נובו מתקרב איפשהו. נבו, אל תקפוץ, אתה תמות. הוא קפץ, הוא פשוט קפץ מיד איך שאמרת את זה. והגופה שלו שם למטה. לא, הוא חי, אחי. חבר'ה. לא, הוא לא חי. הוא לא חי, אני רואה אותו. תראו, הוא לא חי? אוי, הוא לא חי. אחי, אני אסחוב אותו. אתה יכול לעשות לו היל אני חושב, לא? רגע, איך עושים את זה? הוא מחליק לך. הוא מתגלגל. חייל שנפל. בואי תה. אוי! אופס. וואט דה פאק! וואט דה פאק? זהו, אני מת. היי, שומעים אותו? הנה הרוח שלו! גט מה? הנה הרוח המסריחה שלו. צריך לעשות ריסטרקשן בסטאצ'יו. טוב, אני לא מאמין שאתה הרג אותי. אתה לא יכול להגיד, לא לקפוץ? הנה, יש שם מזוודות. יש שם איפשהו מזוודה ראיתי. איפה? זהירות, פיגו, זהירות. נודר. לפני שעמית מגיע לפה, אחי. או, בנדג'ים. אני רואה. יופי, אני צריך לעשות היל. אוח! שלי. הלו. אני נמצא איך מרמים את ה... תואר אני מתעלם. מה זה? מה עשית? שלי. אני חייב אוכל, אחי. ככה. תאכיל אותי. תראה איך נבו עוקב אחריי. מה זה? למה הוא צמוד אליי? בואו מפה. שלזק. בואו. תואר. אין לי סטמינה. אוי אוי! אוקיי, הצלחתי. נו! תפסתי אותך. תתפוס אותי, יש. אומייגאד. וואו, חבר'ה, אנחנו חייבים אוכל. השמן עשה לוט למזוודות כבר? כן, השמן נסע כבר. אוי, קרפל. אש. אני על הראש שלך. what the fuck. אני יודע, הכל טוב. בוא, הנה, ניתן לך בוסט, חכה. היי, זה עמד יפה. אבל תתפוס! לא יודע, פתאום! רגע, חכה. קח את הבקפק, שים אותו עליך. כן, שומעים אותך, כן, אבל שומעים אותך, אנחנו נבו. אין לנו איך להציל אותך. רגע, חכה. אני מתעלף. לא, זהו, איתה מת. לא! איתה התעלף. בוא, חייבים להציל את איתמר. תפסיק נגן, בוא כבר. הוא עומד למות! עושה לי לוויה. הבן אדם עומד למות, אחי. אני בא. רגע, אולי אפשר להאכיל אותו. רגע. אז איכשהו יעזור. אוי, למרות שזה הגרין, זה לא אתה פויזנס? מרעיל אותי, אוי, אתה לא מרעיל משנה, אותי. לא משנה. אכלתי אותו בפויזן. זה אוי. משנה, מה לא משנה? הנה אוכל. בטון שום. מהר. תן לו, תוריד אותו. הנה. הנה הוא חי! איתמר! הייתה לי נפילת סוכר, אחי. אפילו אותי הזין. צריך להבין איך מכין אותך, נבו. תראו סטאצ'יו. צריך איזה אתה רוצה לי סטאצ'ו. לוויה צבאית, אחי. איזה כלב. תואר, לא מצחיק. תעזור לו. אוי, בוא. צריך מה, אמפטי אתה אנדינג. כלב, אחי. אחי, אבל תעריך אותי איך הצלחתי לנגן, זה יפה. חבר'ה, אני או, מתעלף. הנה מצאתי. תהיו לידי, אני הולך להתעלף שוב תכף.
רגע, חכה, אני אבוא ל... איתמר! למה? בוא, תפוס. אני נפלתי על פרח רעל, אחי. תודה. אני נהייתי לקח נראה רוחב פעמים. הנה הוא, המחייך הזה. בוא לפה. אפשר להגיע לשם. אולי. או שלא. אומייגאד. תגידו, כשאני מזיז את העכבר אני זז אצלכם? לא, אין סיכוי. כן, כן, אתה זז. איפה אתה? מגיע. שלום איתה. או שזה נבו. זה איתמר. זה אני. אה. זה אני. אני חושב שאתה מטומטם. אי אפשר לזה? סתם, לא יודע. או שזה סתם כדור, אני לא יודע מה זה. אחי, איזה דפוק הוא. אוקיי, נראה לי זה אמור להיות... רגע, איך הוא עובר אליי? חכו. מה אתה עושה? תגיד לי מה. אחי, אין, הוא לא מקשיב, אחי. רגע. רק חבל ראית שהשתמשת מה זה? בזה פה, היינו צריכים להשתמש בזה במקום טיפה יותר אסטרטגי. לא נורא. טוב. שיט! אומייגאד, ניסיתי לתפוס אותך. איפה אתה? הוא הולך למות. עמית, הוא מת. מה, איפה תרד הוא? למטה, תרד הוא למטה מת? להרים אותו. איי. חטפתי איזה מכה. אבל הדלקת אותו כבר, לא? לא, אתה יכול לעשות, זה יוזבל. בוא, כנס גיי. טוב, זה ייכנס. אז עשיתי הלוויה לעצמי. תואר, חוטף. אוקיי. בוא עמית, אני אתפוס אותך. יש לך פה פאזל. אוקיי, אולי עשיתי טעות. אוקיי, בסדר. הנה. בוא, גיי. הנה, הוא מה תופס זה? אותי. אחי, למה אתה נראה כמו עוף? וואט דה פאק? עוף. רק הוא נראה רגיל, אחי. מה... What the fuck? הלו? What the fuck? הלו? אני מת! למה? אני מת! אכלתי תואר. מה עשית לו? אכלתי אותו. אתה אכלת אותי? כקניבל מסריח? אתה עכשיו תראה, תשמע, הוא לא אתה רעב בכלל. אתה תחמן ושמן, אחי. אני לא ידעתי שזה בכלל. הכל הוא אוכל, הכלב הזה. עכשיו, תראה כמה תראה. אוכל יש לו פה גם. הגעתי גבוה. קיבלתי פה חדש על זה שאכלתי תואר. תשמע, אתה חתיכת תחמן, אחי, זה מה... מה, הוא פשוט אכל אותי, הכלב. לא מאמין שעשית את זה, אחי. למישהו יש עוד מקום? יש פה עוד כאלה. רגע, יודע מה? אולי אני אעיף את החצוצרה, אחי. אבל תאכלו בינתיים, אם אתם זה, תאכלו אם אתם יכולים. בוא נעיף אותה לדיזנאבי, אחי. ביי ביי. אז עזוב, תאכל את זה ותיקח את החצוצרה. כן, אבל זרקתי אותה רחוק ממש. לא, מה, הנה, היא פה. אתה לא אותה? מה? הנה. החזרת לי אותה. תביא לי קח. אותה. קח את זה, קח את זה. אני אקח את החצוצרה. תשמע, עמית עוד פעם אחת אתה אוכל אותי? אחד חוליגן. אחי, זה היה הזוי. לא חשבת לרגע על ה... וואי, ברכה לי המילה. השלכות. אוי ואבוי לי. לא, הכל בסדר. אחי, אני ראיתי עוף ענק, אחי, מול העיניים שלי. רגע, 3, 4. זה לא... זה נתן. Oh, זה עבד, yeah. זה עבד יפה מאוד, זה עבד. בוא, אני אתן לכם בוסט, תקפצו עליי. או שיט! לשמור. טוב, איתמר תנסה. תקפיץ אותו, עמית. שמישהו ייתן לי. כן, רגע, בוא. אני אנסה. או מעולה, אל תזוז. תעשה אל תזוז. קאונטדאון. 3, 2,
אחת. כל הכבוד. עמית, כשאתה עושה את זה אתה קופץ? אני קופץ, כן. יפה איתה, יפה. לא, כמעט. תפוס אותי, תפוס אותי! חטפתי חתיכת מכה. שלום. אומייגאד, הוא באמת מת. אתה מת? אוי. רגע, הנה הוא חי. נובו אין מתקשר פה. אלייך. אני טועה, אני טועה. נבוא מתקשר. הוא נפל, לא אה? הלך לו? לא מגיע. שהוא נפל. הוא ניתק. בואו אליי. עמית, אני עכשיו עליך. דרופ, נכון? דרופ. דרופ. תפוס את זה. יופי. אוקיי. יופי. ועוד אחד. טוב. בכיף. אנחנו שנינו מתים, כן? שתכם מת? לא, סתם עבדנו עליך, אחי. תואר עוד בחיים, what the fuck? אני חי איכשהו. עשיתי גיב-אפ ואני חי, אבל אני עוד הולך למות מהקור. עמית, הוא עדיין צריך את העזרה שלך, מסתבר שהוא חי. אני יכול בכלל לעזור לו או שהוא פשוט... עזוב, הוא מת עכשיו, הוא בא מת. לעזור, אחי. עכשיו הוא מת. הוא פשוט מת, כן, זה היה ברור. לא, אבל... לא היה לי איך לעזור לאף אחד מכם. היה לך, היה לך. אתם פשוט גזרתם על עצמכם גזר דין מוות. שתיתי איזה אנרגי דרינק וזה עושה לך... זה עושה לך בוסט ל... או וואט פאק? ועכשיו אני אוי, אתה שנוני. הולך לישון. כן. עייף. מעניין אם תתפח לישון עם המצפון של... על הראש שלך. מצפון של המוות שלנו, אחי. או! יש לך נקניקיות שם. היי, פסל. ancient statue. או. שלום! אוי חבר'ה, הפוג מתקרב מאוד, אנחנו חייבים לעוף. או שיט, אתה צודק, מה רגע, זה? בוא נעשה לייט לקמפייר. אוי, יש עוד פתגה לטפס עכשיו. תסתכלו שמה. וואו. תואר, כן. תראה איזה פסגה יש לנו עוד לטפס. רגע. היי, מרשמלו. וואה. שים לי את זה בתיק איתה. נשנשתי במבה. יש פה עוד זה. יש עוד דף. לא, זה דף שראיתי. מה היה כתוב שם בדף? כתוב שם, תואר גיי. עמית, יש שם לוט. יש שם לוט, זה הדרך למשוך את עמית. או שיט! מה עשית? זה פתח, אחי, זה העיף לי את התיק. איך תודה, טיפסתם? על איזה אחד? מה הבעיה? יש פה עץ. מה, זה. אתה הרגת אותו. הוא לא מת. אוי, פאק. אופס. תראה אותו מסתכל סליפטון עלינו. הבננה פיל. תראה אותו מסתכל. כן, ממש. פאק, אותו נפלתי. מה זה הגוש הזה שם? What the fuck? אומייגאד. What the fuck? זה לא אני, זה היית, אבל לא הבנתי מה זה הגוש הזה שם. פאק, גם הבננה הוורודה זה רעל. אני מת. אומייגאד. תטפס אבל, תטפס כבר. אין לי סטמינה, אני עומד למות. מה, אתה דופק אותי, אתה פשוט דופק אותי. אני מת, אני עומד למות, אני מת. ביי, אני חי. אני איתך אחי, הכל טוב. תואר פאקינג פתח שם אחי איזה פויזן חרא אחי. פויזן חרא. כן אחי, מה פתחת שם? אין לי סטמינה, אני לא... את התחת של אמא שלך, אחי, היה שם ריח בתחתית. עושה לי פויזן. מה, יש לך בעיות מוחיות קשות? נפתח המוח אולי אחי, נשפך החוצה, זה לג. יש פה פטרת אחי. אל תאכל את זה, זה רעיל. זה הרעיל? תקחו שהסטמינה שלכם יחזור. כן.
אחי, אבל אין לי... זה לא יעלה לי קצת ברעב גם? על זה אני לא יודע להגיד. אני אוכל את זה, לא, זה אחי. כן מעלה. הנה, נו, זה העלה לי. למה אתה גייז? שמע, אתה דפוק. אהלן, חבר'ה. אוקיי, אני הולך למות. כן, תשברו עליי בעולם הבא. חטפתי רק רעל. איכשהו. לא יודע מה. אני מבין את הבעיה פה. עמית, אתה יכול לעלות. אי אפשר, פאק איתמר, אי סייק, זה אפשר. פעם שנייה, זה פעם שנייה כבר. אי אפשר לעלות, אי אפשר לעלות. פאק סייק, יא חתיכת כלב מסריח. אי אפשר לעלות. For fuck's sake. תקשיב טוב. קח את זה לפרצוף שלך, יא זרוק עליו טיפש. בעיה. אי אפשר לעלות אבל, אתה לא מבין? זה פעם שנייה, אחי, שאני מטפס והוא חוסם אותי בדרך. איך הוא בא אליי לפרצוף? הוא מתווכח איתו, זאת פעם שנייה. שנייה מגלגל סיגריה ואז אני אוכל ואז אני עולה, אני אראה לך איך עושים את זה. אני מת. בוא, רוצה לראות איך עושים את זה? טיפש. תאכל משהו איתמר, תאכל. לא אכלתי כלום, אין לי סטמינה בשיט. הוא לא הספיק אפילו. אני פה למעלה. אני מתעלף. שקרן. אוי! אני שוב מתעלף. אני מת. חבר'ה, אני אגיד לכם אם יש פה משהו... אוי, מעניין. נפלת? אני... לא. אתה בחיים? תואר. מה? תואר, הוא מת. רגע. הוא מת האישיות הזה? אוי, אני מתעלף. לא, לא. איפה המפגרים האלה בכלל? הנה! מה אני אעשה עכשיו? מה היה לו בתיק? בוא ניתן את זה. אוי, הוא הלך. הלו. היי! בוא אתה דוחף מיד לגולגולת. תואר. מחלל לי את הגופה. תואר, בוא שים לו טיבג, אחי. נו, נו, נו. נקמה. בד תואר, אורן. חכה רגע. תואר, אתה הרעלת אותי, לא יודע. סתם. יש ביי לך ביי. משהו סגול ביי כזה, ביי. אתה לא? לא, אל תלך. נזרוק אותו ללבה. מסכן, הוא ימות. הוא פשוט פויזן, תביא לו משהו לאכול או לשבור. הוא רוצה מערכת מילה. תביא לו, הוא ימות. הרג אותי, אחי. אתה דפוק. יש פה אוכל. היי, זה תיק שלי. אתה יודע מה, נמאס לי ממך. יואו! אתה בלם. נמאס לי ממך. בוא! אין לך כבר סיכוי להציל אותו בשיט. תראה איך אני מגלגל אותו. האמת יכול להיות שהוא יחזור לחיים. כי האש מסתיימת. רגע, עוד רגע. בוא אליי. יש את השניות. 3